ברוכים הבאים לפרק נוסף בפודקאסט שלנו, לצאת מאזור הנכות. אני לירון שגיא כהן, מובילה את אגודת הידידים ואת השיווק בארגון נכי צה"ל. מימיני, עורך דין עידן קליימן, יו"ר ארגון נכי צה"ל. ומשמאלי, בוקר אור. ומשמאלי, יוסי מתתיהו, מנכ"ל ארגון נכי צה"ל. היום אנחנו נדבר קצת על מאחורי הקלעים של ארגון נכי צה"ל, מה ההחלטות שאנחנו מקבלים, איך אנחנו מובילים את הארגון, וכן, גם קצת על האתגרים. מאז 7 באוקטובר, ארגון נכי צה"ל עבר הרבה מאוד שינויים, טלטלות, עליות וירידות, ואולי בעצם נחזור ל7 באוקטובר בבוקר. אז איפה זה פגש אתכם? טוב, אותי זה פגש בארצות הברית. הייתי בטיול אחרי הצבא עם הבן, ובדיוק היינו במוזיאון פרל הרבור, במקום שבו ההיסטוריה הראתה מה קורה למדינה כשהיא מופתעת. זוכר שהיינו במוזיאון ומרגו שם את הסרטונים על המטוסים היפנים שיורדים על הוואי, ובאותו יום נהרגו 3,000 איש, נרצחו. ואמרתי להם, זה מה שקורה כשמדינה לא מתכוננת למלחמה. וחזרנו למלון, ובדרך חזרה למלון התחלתי לקבל סרטונים שמטורפים מהנובה, ובגלל שהייתי ממש בחול, אז הייתי גם נותק מהזקות וכאלה, זה היה נראה לי כאילו איזה מישהו חולה נפש, מסתלבט עליי ושולח לי כל מיני סרטונים. ואז הגיע הטלפון הראשון דווקא מהחברה של הבת שלי, שהייתה אז בת 7, 8, לא, 9. ב9, וזהו, ומשם התחיל הגיהנום. עשינו את החזרה מיד הביתה, ו7 לאוקטובר התחיל. אותי גם זה תפס בחוץ לארץ, תפס אותי ממש חצי שעה לפני עלייה למטוס חזרה לישראל מחופשה משפחתית ביוון. הספקנו בחצי שעה הזאת לראות את המראות הזוועתיים הראשונים, הבנו שמשהו מזוויע בסדרי גודל שלא ראינו אותו קורה במדינה, וטיסת החזור הייתה טיסה מסויטת. אני זוכר שלאורך כל הטיסה הסתכלתי מהחלון, אני כבר רואה יבשה, מתי חוזר לי התקשורת לאינטרנט, כדי שאני אבין מה באמת קורה. וכשנחתנו פה בישראל, זה היה תחושה אפוקליפטית. פתאום כשיצאנו משדה התעופה בבן גוריון, ראינו רכב של מתנדבים מאוד מבוגרים, משהו שהזכיר לי את ימי המנדט הבריטי, חסימה לאורך כביש 40 בדרך הביתה, אמרתי לעצמי, וואו, מה, כאילו, אנחנו במדינת ישראל או שאנחנו במדינה אחרת? לא הבנתי מה קרה, הגענו הביתה, השארתי את המזוודות, לקח לנו חצי שעה לבקש מההורים להגיע, אשתי נסעה למקום העבודה שלה, ואני הגעתי לפה לארגון, לא הספקתי להיות פה הרבה זמן, הייתי פה 3-4 שעות, וכבר בשעה 12:30 קיבלתי טלפון מהצבא, וישר נסעתי גם לשירות מילואים באוגדת איו"ש. כן, אז נראה לי ששניכם לא זוכרים. אתה ואני ניהלנו שיחת טלפון, היה 8:10 בבוקר, אתה ואני התכתבנו, ואתה בדיוק עלית לטיסה, ואמרתי לך, טוב, אני מוציאה הודעה שאני סוגרת את כל הבתים, שסוגרים את כל הבתים, נסגור להיום, מחר נראה מה קורה. ואז אתה נחתת, דיברנו מנתב"ג, קבענו להיפגש, נפגשנו בבית הלוחם בתל אביב. אתה, דורון שמנהל את אגף המחשוב, ושרון. ראש מטה יו"ר הארגון שרון ואני, ותוך שעה, אתה גויסת למילואים, 3 מתוך 4 מנהלי הבתים גויסו למילואים, ונשארנו שרון ואני לנהל את האירוע, ואז אתה ואני דיברנו בטלפון, ואמרת לי משפט שמאז הולך איתי עד היום, אמרת לי את כל מה שאני לא קיבלתי כפצוע צעיר, אתן הולכות לדאוג שהפצועים הצעירים יקבלו, וככה יצאנו למלחמה, ככה יצאנו לדרך, ואולי זה הזמן גם לדבר על הפצועים החדשים, כשמגיע פצוע חדש לארגון, מה הכי חשוב שהוא ידע? מה הדבר הראשון שהוא צריך לדעת? קודם כל שהוא לא לבד. יש תחושה של בדידות כשמגיעים לארגון, הארגון הוא מאוד גדול, בתי הלוחם ענקיים, בן אדם מגיע, נכנס בכניסה, איפה אני, מי אני אחד מתוך רבים פה, ויש תחושה של לבד, ואנחנו עוד לא הצלחנו להגיע לנקודה שבה אני רוצה שזה יהיה, שהפצוע יבין וירגיש מיד, שיש פה צוות שלם מסייע, ושאנחנו יוצאים ביחד למסע הזה, מסע שיקומי
נכון שהוא לא נגמר, אבל אפשר לעשות אותו גם טוב. לא חייבים לעשות אותו כל הזמן בכאב ובאותן תחושות שליליות שמלוות אותך בתחילת המסע. ואפשר גם להגיע לפיקים מאוד גבוהים. ואני חושב שזה התפקיד שלנו בארגון, שקודם כל לתת לפצוע החדש את התחושת מעטפת והמשפחה והצוות שאנחנו רוצים שהוא ירגיש. אני תמיד חושבת על זה שמישהו מגיע בפעם הראשונה לכאן, ושמעתי את זה המון פעמים מרכזות צעירים בכל בתי הלוחם, אחד הדברים הכי מאתגרים זה לעשות את הכניסה בפעם הראשונה לתוך המקום הזה. ותמיד אני חושבת לעצמי, איך אנחנו גורמים לו להיכנס, וישר לא להרגיש נכה, להרגיש שהוא הגיע למקום, לבית. תראי, זה מאוד אינדיבידואלי, אבל בסוף כן, נתקלתי בעבר במקרים לא מעט, שבאים פצועים שדווקא כן פצועים קשה, אבל זה לא משנה בכלל, בארגון נכי צה"ל זה באמת לא משנה מה אחוזי הנכות שלך, מבחינתנו לכל אדם יש את 100% בעיות שלו, אבל באמת אנשים נעצרים בשער ואומרים לי, תשמע, זה לא בשבילי, זה בשביל אנשים נכים. עכשיו, אני כל הזמן אומר, הקטע הזה של הנכות, פשוט החלטה של הבן אדם, הנכות לא מגדירה אותך. מה שמגדיר אותך זה מה אתה עושה עם הנכות הזאת, ומיום הפציעה ואילך. ולכן בתי הלוחם הם לא נועדו לאנשים נכים, הם נועדו לאנשים שרוצים לצאת למסע קדימה, ולמצות את החיים שלהם על אף הפציעה, וללמוד איך לנהל אותה ולא שיתנהל אותם. ואני חושב שגם מוכח שיש הרבה שבאים חברים ומשפחה, ואני 33 שנה פה, ואני לא במסדרונות מסתובב ומרגיש שאני בין נכים, בין חברים, בין אנשים. לי חשוב, כשהם מגיעים פה פעם ראשונה, שהם ידעו שהם יכולים לצאת למסע, שהם יודעים לבחור. כל אחד מהם יכול לבחור באיזה רמה להשתמש בשירותים של בית הלוחם ושל הארגון, ולאיזה נתיב לקחת את המסלול שלו. ושהחיים לא נסגרו. אפשר לחיות עם הפציעה, יחד עם הפציעה, ולהגיע למקומות אחרים אולי, אבל טובים. החיים רק קיבלו זווית ותפנית אחרת, וכל אחד מהם יכול לבחור את מה שנכון וטוב עבורו. ואני חושב שזה מה שאנחנו מנסים לעשות כאן. לצד כל הדברים הגדולים, שלכל אחד יהיה את הנישה שהוא יכול לבחור מה נכון ומה טוב עבורו. יש איזשהו משהו מתעתע ברצון שלנו, שכבר מהפעם הראשונה הם ירגישו פה בית. כשאתה נכנס למקום בפעם הראשונה, אז אתה מרגיש פה תמיד אורח, ותחושת השייכות זה משהו שמגיע אחרי. אני חושב שהאתגר שלנו הוא לצמצם את פרק הזמן, שבו הם באמת מרגישים שהמקום הוא שלהם, שהם האונרים שלו, שהוא שייך להם, ושכל המקום הזה קיים למענם. וזה התחושה שלי, יש לפחות לגבי התקופות הראשונות של הפצועים פה. בתכלס שאתה עובר דירה, אתה גם לוקח זמן שאתה מרגיש שאתה בבית. נכון, בדיוק. אני חושב שמאוד חשוב להדגיש שכשבן נפצע, אז הוא מרגיש לפחות בהתחלה שהרבה אופציות שהוא שאף אליהן בחיים נסגרות. אבל הוא לא יודע שכשהוא מגיע לפה, הרבה אופציות אחרות נפתחות. אתה לומד הרבה דברים, יש לך הרבה מאוד פעילויות פה שיכולות לתת לך צ'אנס והזנק לחיים, למסלולים נוספים. ולכן תמיד המשפט הזה שדלת נסגרת חלון נפתח, זה בדיוק בית הלוחם. זה לבוא, להשתקם, לשמוע, לראות, ללמוד ולקבל הזדמנויות נוספות לעוד הרבה דברים שלא חשבת עליהם בהמשך. כאילו אותי כל פעם מפתיע מחדש שאני פוגשת מישהו או מישהי שראיתי במחלקות השיקום או בתחילת הדרך, ופתאום פתאום הם חזרו לחיות, ואני תמיד מתרגשת מהדבר הזה, וכאילו מעניין אותי לשמוע אתכם, דווקא מתוך זה שאתם חיים את זה כל כך הרבה שנים, מה מרגש אתכם כשאתם מסתובבים פה? מה כן מצליח פתאום להגיד, וואו, התרגשתי. תראי, לי חרבות ברזל ואילך היה מעגל הלחימה החמישי שאני נמצא בו, ותמיד מרגש לי אותי לפחות הקפיצות האלה בין הפעם הראשונה שאני פוגש פצוע שרק הגיע, או כשהייתי יו"ר מחוז, או מגיע גם עכשיו כארגון שהוא מגיע פעם ראשונה, ואז לראות אותו פתאום אחרי שנה, את הקפיצה המטורפת, את המפגש הראשון שהוא תמיד אני אומר, עם הטרנינג, עם השערות משהו המפוזרות, עם המבט המבולבל, אריה פצוע מה שנקרא,
ופתאום אחרי שנה אתה רואה בן אדם כבר מגובש הרבה יותר, באולם בכדורסל, בחדר כושר, השיחה איתו היא בכלל על המסלול לימודים שהוא בחר, או מקום עבודה חדש שהוא התקבל אליו, אתה כאילו מסתכל מהצד ואתה אומר וואו, כי במפגשים האלה גם יוסי וגם אני אנחנו נכי צהל, ואפילו נכי צהל קשים, אבל כשאנחנו מסתכלים עליהם, אני לא רואה את עצמי, אני רואה את עצמי כמו אזרח שאני אומר וואו, איזו השראה הוא נותן, ואז אתה אומר רגע, אני גם אבל פצוע צהל, אבל הם נותנים השראה, כי הצעירים האלה כאילו הם הרעיות, וכל מה שאנחנו צריכים לעשות זה פשוט לתת להם את המעטפת ואת התנאים, כדי שהם ימשו את הפוטנציאל שיש בהם, וכשאתה רואה מימוש פוטנציאל, אז אתה מבין שאתה מניה קטנה בדרך, אבל מניה חשובה שהייתה שם בשלב הקריטי. אתה יודע למה אני מחייך? למה? כי תחילת הדברים שלך ממש התחברה לי לפגישה האחרונה שהייתה לי פה בערב החג. בערב החג נפגשתי פה לשיחה חברית לקפה עם אלון קמינר. ואמרתי לו כמה פעמים לאורך השיחה, כי לא ראיתי אותו משהו כמו חצי שנה, 8 חודשים. אמרתי לו, וואי אלון, אני זוכר את המפגש הראשון שלך ושלי בשיבה חודש וחצי לתוך המלחמה, שקשה לי להאמין שאתה זוכר אותו. אני זוכר איפה היית לפני 8 חודשים, פעם אחרונה שראיתי אותך, ואיפה אתה היום? הסתכל עליי, אומר לי, לא, אני אותו דבר כמו שראית אותי לפני 6-8 חודשים. אמרתי לו, אתה ממש לא באותו מקום. אתה לא שם לב שהתפקוד שלך, הרציפות שלך, הקוהרנטיות שלך, נמצאים במקום אחר לחלוטין. וזה התחבר לי מאוד למה שאתה אמרת בתחילת הדברים שלך. איפה הוא היה לפני קצת יותר מ2.5, ואיפה הוא היום, ואיזה מסע הבחור הזה עובר, ועוד ימשיך לעבור. ובתחילת השאלה שלך על מה עושה את הדברים המשמעותיים, אז לי זה הדברים הקטנים. פתאום, גם עכשיו לפני שנכנסנו פה למסדרון הזה, פגשתי פצוע אחר, פצוע בשם רז, שגם אותו פגשתי שנה לתוך המלחמה בפעם הראשונה, ופגשתי בחור די אבוד, הגיע בפעם הראשונה לבית הלוחם זמן רב יחסית לאחר הפציעה שלו, ומאז הוא מצא פה בית, וגם רז עובר פה תהליך פשוט מדהים. גם המצב הרפואי שלו השתפר, גם התהליך השיקומי שהוא עובר פה בבית הלוחם, בפעילויות שהוא לוקח, בחיבורים החברתיים שיש לו, ואני עוקב אחריו, הוא פשוט מדהים, ואני חושב על אלון ורז, יש 2 דוגמאות לפצועים בעיניי, איפה הם היו לפני 1.5, 2.5, ואיפה הם היום, הם במקום אחר בחיים, הם במקום הרבה יותר טוב, ואני גאה בהם. אני חושבת שהמלחמה הזו של חרבות ברזל ושאגת הערים וכל מה שהגיע אחרי, פתאום גם שם ספוט נורא נורא טוב על השיקום של הפצועים הוותיקים. שאיך פתאום אנשים ששנים היו הפצועים, בואו ניקח את הצעירים שלנו עד חרבות ברזל, צוק איתן, לבנון השנייה, פתאום קיבלו על עצמם את האחריות ללוות את הפצועים הצעירים. פתאום הגיעו לבתי החולים לקלוט אותם, פתאום קולטים אותם כאן, ובעיניי זו נקודת זכות מאוד גדולה לבתי הלוחם ולארגון, כי אנשים שהולכים איתנו שנים, אין שיקום יותר גדול מבאמת לקחת אחריות ולהוביל את מי שהגיע אחריך. כן, אבל אני חושב תראי, יש לנו פה בעיה. רואים באופן ברור את ההבדל בין מי שהשתקם בבית הלוחם למי שלא. רואים את הפער, רואים את ההצלחה, ועם זאת אנחנו לא מצליחים להביא מספיק פצועים לבתי הלוחם מבחינתי. כלומר, זה שיש עכשיו אלפי פצועים שהצטרפו, והחניה פה מלאה בחוץ על הכיפק, אבל אני חושב שאפשר יותר. ואני חושב שבאיזשהו מקום הגודל שלנו באיזשהו מקום אולי משחק לרעתנו, כי אנחנו או שנתפסים כממסד, או מאוד מסורבלים, או אני לא יודע מה מונע מהחבר'ה שאני הייתי רוצה, כלומר, תראי, פתחנו 8 קבוצות כדורסל חדשות, כלומר, מגיעים לפה, אבל אני חושב שבאיזשהו מקום אנחנו צריכים לעשות, אנחנו איזה קליק ימינה, קליק שמאלה, כדי להצליח להביא לפה יותר צעירים למענם, כי בסוף
יוסי ואני, ואת, אני תמיד צוחק, המשכורת שלנו לא נגזרת מכמות הראשים שאנחנו מביאים פה, אבל שלושתנו פה, לפחות אני מאמין בזה, מטעמים מאוד אידיאולוגיים, וכל פצוע שלא מגיע ולכן פספס או לא יתקדם משהו בשיקום, אז זה כאילו כואב לי, כי המקום פה, האנשים מדהימים אנחנו כולה 3, אבל יש לנו פה 600 עובדים, חיות שכל בוקר קמים פה כדי לשקם את הפצועים, ניסים נעשים בבניינים האלה, בארבעת הבניינים של בית הלוחם, של בתי הלוחם, והחמישי שבעזרת השם פתח באשדוד, נעשים פה ניסים ונפלאות, וכאילו אנשים יושבים בבית, ולא שהם עושים משהו יותר חכם. ואני אומר, חבר'ה, תבואו לפה, יש פה אין סוף פעילויות. כשבן בא ואומר לי, ראיתי באתר, אני לא מתחבר, או אני לא יודע, תקשיב, יש פה אנרגיות מטורפות, יש פה אנשים מדהימים, יש פה עובדים, באמת מנוסים מאוד, יש פה הרבה שמחת חיים, אנשים נשענים על איזשהו תדמיות כאלה של... אבל זה קצת הביצה והתרנגולת של קשה להגיד על עצמך, אני נכה צה"ל, ולהביא את עצמך למקום הזה. once אתה מגיע לכאן, אז כבר יותר פשוט. כן, אבל אני חושב שיהיה לך הרבה יותר קשה בחיים שלך. אם לא תעשה את הצעד הזה. אם לא תעשה את הצעד הזה ותגיע לכאן. ואני כל הזמן אומר לאלה לפצועים החדשים, וגם ותיקים שמלווה אותם איזשהו משקל נפשי כבד על הפציעה, ואני אומר, תכיר במגבלות שלך, אבל אל תיתן להם להגביל אותך. אוקיי? בוא תמציא את עצמך מחדש. אני חוזר על המשפט הזה כל הזמן, ואני אומר, אל תיתן לפציעה הזו להגדיר אותך. מה שיגדיר אותך זה מה תעשה עם הפציעה הזו מעכשיו ואילך, או מה יותר נכון מה תעשה עם החיים שלך מעכשיו ואילך. אז כדי שתגיע לפסגות, בוא תעזר בנו. אני שמח שעידן מציג את הזווית שהיא פחות שבעת רצון ויותר מסתכלת על החלק החסר, ואני חושב שזה בדיוק התפקיד של שלושתנו. אנחנו בתור המנהלים. אני חושב שאנשים לא יודעים איך הישיבות שלנו נראות. כן. וטוב שכך. כן. לא, כי תחדד יוסי, כי אנשים לא יודעים מה... אנחנו כל הזמן מכים על חטא ומסתכלים בחשבון נפש שאנחנו עושים על חצי הכוס הריקה. כל הזמן מה לא הספקנו לעשות, מה לא עשינו כמו שצריך, מה לא עשינו בהצטיינות, בכמה פצועים עוד לא נגענו וכמה לא עשינו. ואני חושב שהתפקיד שלנו זה בדיוק להסתכל על החלק הזה של הכוס. יש איזה קטע כזה שאני נכנס ליוסי, או יוסי נכנס אליי לחדר, ואני אומר לו, יוסי, תשמע, העובד הזה והזה הוא למטה, כי אנחנו כל הזמן, כאילו, הוא נכנס לחדר, ואנחנו נותנים ביקורת. ואז אנחנו מאפסים אחד את השני, ואז אני קורא לעובד, ואומר לו, תקשיב, התפקיד שלי, כשאני יושב איתך בחדר, יש לנו חצי שעה, יש לנו שעה, זה לא ללטף את עצמנו ולהגיד, וואי, כל הכבוד מה שעשינו. התפקיד שבשעה שאנחנו יושבים פה, זה לקחת את מה שעוד צריך לעשות, ולא נעשה, וללכת קדימה. הטעות של יוסי ושלי זה שבגלל שאנחנו חיים את זה כל כך באינטנסיביות כל יום, אז לפעמים כשעובד שעושה באמת דברים טובים נכנס, אנחנו לא יודעים את המילה הטובה, אלא ישר אנחנו, תקשיב, חסר ככה וככה וככה, וצריך עוד לעשות ככה. ואז בא אומר, רבא, קבעתי פה כמו מטורף, במקום שיתנו לי מילה טובה, נותנים לי עכשיו שעה שטיפה. זה לא באמת מרצון לשטוף, זה מרצון להמשיך ולהיות הכי טובים. אני כל פעם אומר שאם את נכנסת למדדים מאוד טכניים, פשוט, ארגון נכי צה"ל הוא אחד הארגונים החברתיים המשקמים הטובים בעולם. אם אתה תשב אם אתה תיתן לזה לנחות אצלך, לשקוע אצלך בתודעה, אתה יכול להפוך להיות מאוד עצלן, ולא לשאוף קדימה. אתה חייב כל הזמן לעבוד על זה, זה כמו מערכת יחסים זוגית, אנשים לוקחים לפעמים אנשים חברים שלהם, או בת זוג כמובן מאליו, ומפסיקים לעבוד על הזוגיות הזו, ואז מתפלאים מה קרה שהדברים מתרסקים. להיות מספר אחד, זה אומר שאתה חייב להמשיך לבקר את עצמך, להיכנס בעצמך, אני יכול לשבת איתך עכשיו פה שעה, ולהגיד לך כל הדברים הלא טובים שאנחנו עושים. וכשתצאי מזה, תגידי, אז מה קורה פה? כי הדברים הטובים שנעשים, אני לא מתערב בהם. זה טוב, הגענו, זה רץ קדימה, תנו לזה לרוץ, התפקיד של יוסי ושלי במיוחד, ואנחנו מכניסים אותך תמיד לקלחת הזאת, וכל הזמן לבוא ולהגיד מה פחות טוב, ומה צריך לשפר. אז זה הקטע של לנהל ארגון עם לב כמו שלנו, ארגון חברתי ולא חברה עסקית. זאת אומרת, בחברה עסקית יכול להיות שאם היינו מסתכלים על המדדים הפשוטים, היבשים במספרים, כמה עלינו, כמה גדלנו וכמה פעילויות חדשות עשינו, אולי היינו שבעי רצון. אבל בסוף אנחנו מתעסקים באנשים. וכשאתה מתעסק באנשים, אתה מתעסק בפרטים, כל בן אדם שלא הצלחנו לגעת בו ולעזור לו ולסייע לו להיכנס לתהליך שיקום נכון עבורו, זה פספוס שלנו. וככה אני מסתכל על זה. ולכן אני חושב שגם הניהול
וההובלה של הארגון היא לא ניהול והובלה שבאים רק מהמספרים והראש, אלא הרבה ניהול ומחשבה שבאה מהרגש ומהלב. זה ממש משהו שמשולב, כי זה באמת זה המנוע שלנו בסוף. אבל אני רוצה רק להגיד משהו, במיוחד למי שמסתכל עלינו, כי אנשים לא יודעים. אנשים שואלים אותי כאילו איך הגעת לעבוד בארגון נכי צה"ל, וזה קרה ממש במקרה, אני בכלל לא הייתי מוכוון, אבל יצא לי להיות שותף באיזו ישיבה 2, שיושב ראש הארגון דאז, משה מצוטלון, הזמין אותי, וכשיצאתי מהפגישות האלה, אמרתי, והייתי די פאפוס, פחות מ-30, ואני חושב שיותר ההגדרה של פאפוס היא לא בקטע של גריל, אלא בקטע של ניסיון בישיבות גדולות ובתהליכים. ואמרתי, בואי איזה מזל שיש ארגון נכי צה"ל, כי לא ידעתי, אנשים שואלים כאילו על לגבי איך נראה היום יום שלך ומה בעצם קורה. אני בחרתי יש שתי גישות, יש גישה אחת שמשקפת לקהל שלך את מה אתה עובר ביום יום, זה אנשים שמחוברים לסושיאל וכל דקה מעלים איזה פוסט, כמו נשיא ארצות הברית שאני לא יודע איפה הוא מוצא את הזמן, ויש מסלול כמו שאני בחרתי אותו יש בו גם חסרונות, שהוא לקחת על עצמי, כשאני אומר על עצמי זה על עצמנו פה, את כל הדרמות והדברים שבאו לפתחם של הפצועים שמפעילו לא יודעים, דברים רעים ונעצרו ונבלמו. אני רוצה להגיד משהו עם סימן קריאה. אם לא היה ארגון נכי צה"ל, אני אומר את זה עכשיו לא כיושב ראש ארגון נכי צה"ל, אני אומר את זה כמי שהיה דווקא בדרגים הזוטרים והיה נוכח בישיבות מאוד דרמטיות, אם לא היה ארגון נכי צה"ל, אני חושב שפצועי צה"ל בהיסטוריה של מדינת ישראל היו עוד אשנב בביטוח לאומי. אנשים חושבים שאני מגזים ואני לא. אני הייתי בישיבות שלימים שאלתי למה לא קיבלתם את ההחלטה הקשה הזו נגד הפצועים, ואמרו כי פחדנו מארגון נכי צה"ל. ובצדק, בצדק גמור, כי ארגון נכי צה"ל יודע גם לצאת למאבקים קשים. כולם חושבים אני ראיתי עכשיו איזושהי ביקורת שמישהו הטיח בי שאני חבר של ראש אגף שיקום, של לימור לוריה. כאילו כל הזמן מנתחים את המערכות יחסים בין קברניטי הארגון לקברניטי אגף שיקום. אני רוצה להיות מאוד מאוד ברור, התפקיד של הנהגת ארגון נכי צה"ל הוא לטפל בפצועי צה"ל. זה האינטרס שלנו והאינטרס שלנו בלבד. אני קורא לזה חברות על תנאי. עזבו את המערכת היחסים האישי, זה בכלל לא קשור, אני מדבר על מערכת היחסים המקצועית. אנחנו רוצים לעבוד בשותפות עם משרדי הממשלה בכלל ועם אגף שיקום בפרט, אבל זה חברות על תנאי, כי כל עוד משרדי הממשלה ואגף שיקום חותרים לדברים שטובים לפצועי צה"ל ומשפרים את השיקום של פצועי צה"ל, אנחנו נהיה איתם יד ביד. ברגע שהתחילו כל מיני משחקים ופגיעות ופוילשטיקים כאלה ואחרים, אז אנחנו גם יודעים לצאת ולהיאבק. לא כיף לריב, זה לא התענוג שלנו, אבל אם צריך לעשות את זה, אנחנו יודעים לעשות את זה מצוין. יעידו כמה שרי אוצר וביטחון שלא הבינו את זה בהתחלה, וגם ראש ממשלה. אבל אני מעדיף, כמובן תמיד לעבוד יחד, אבל לי חשוב שהפצועים ידעו, שכל בוקר יש פה אנשים שקמים וחושבים עליהם, וחושבים מה טוב יהיה להם ומה יעזור להם בשיקום. ועוד פעם, ארגון נכי צה"ל הוא לא ועד עובדים, הוא הארגון המשקם מספר 1, וכל מה שאנחנו עושים, וכל החשיבה שלנו, וכל הלוגיקה שלנו, היא מה אפשר לתת להם כדי להחזיר אותם לחברה בתור אזרחים חיוביים ותורמים, ושיקימו משפחה, וייסעו לחול, ויטיילו, ויחוו, וייהנו, וזה לא פשוט, כי יש המון פצועים, המון מגוון פצועים, לכל אחד יש מה שהוא צריך, ואנחנו מנסים לתמרן ולאזן בין זה, בין ותיקים, בין צעירים, בין נשים, בין דתיים, בין חילונים, בין נכים קשים, נכים קלים, נכים פיזיים, נכים נפשיים, משולב, המון קבוצות, פאזל מטורף שכל בוקר יוסי קם ומנסה, כולנו מנסים לקום, להדביק אותו ולסדר אותו. בואו נעשה רגע סדר, בעיקר לחברים ששואלים, אנחנו פוגשים את זה הרבה, לפחות אני פוגשת את זה הרבה, וגם התייחסת לזה עכשיו, על אגף השיקום וארגון נכי צה"ל, על הממשק רגע. על איך בעצם, כי הרבה פעמים אנחנו פוגשים פצועים, בעיקר צעירים, שלא מכירים ועוד לא יודעים, ונכנסים בסערה, ואני דיברתי עם המחוז, ואז אנחנו אומרים, רגע, מחוז ארגון נכי, לא, המחוז ואגף שיקום. בואו שנייה ננסה לעשות סדר, בואו נהיה מאוד ברורים. בשני משפטים. בואו נהיה מאוד ברורים. אגף שיקום, או אגף שיקום של משרד הביטחון,
הוא הגוף שקיבל את המפתחות, קיבל את המנדט מממשלת ישראל לטפל בפצועות ופצועי צה"ל ובני משפחותיהם. ארגון נכי צה"ל קם ב-1949 בביתן 19 בתל השומר על ידי פצועי צה"ל למען פצועי צה"ל. זו עמותה שהיא פרטית, בעלת מאפיינים ציבוריים, היא קיבלה מעמד של ארגון יציג בשנות ה-60, והתפקיד שלה לייצג את פצועות ופצועי צה"ל למול המדינה. אנחנו הפה של הפצועים למול המדינה. והרעיון הוא רעיון גאוני, לפני שיש כל מיני חכמים שמתקוממים, כי תסתכלו מה קורה בעולם. בעולם במדינות אחרות יש ארגונים רבים מפוזרים עם אינטרסים שמתפזרים, כל אחד מושך לכיוון שלו, המדינה לא יודעת מה רוצים ממנה, ובסוף אומרים די, עזבו אותנו, אנחנו לא יכולים לשמוע גם את ההוא, גם את הזה, גם את הזה. פה במדינת ישראל היה מי שהיה שהוא החכם מאוד, ובא ואמר, יהיה כל אחד, ארגון אחד, שמאחד תחתיו את כל הפצועות והפצועים, הוא יציג לנו את החוסרים, הוא יציג לנו את הפערים, ואנחנו עובדים מולו, ועל ידי זה מסדרים את הכיוון ואת הצרכים של הפצועות והפצועים. ועובדתית, עם כל החסרונות שיש בדברים האלה, עובדתית, פצועות ופצועי צה"ל ברמה הסטטיסטית, משוקמים בצורה הטובה ביותר בעולם, אפשר לבדוק את זה, יכולים לבדוק גם אותי, גם מול האמריקאים, גם מול האירופאים, אני יודע את זה כי פשוט מגיעים לפה על בסיס קבוע, גם אחרי 7 לאוקטובר וגם תחת לחימה, המון מדינות, נציגים של מדינות מהעולם, שבאים ללמוד איך משקמים את הפצועים, ויוצאים מפה נפעמים מהתפיסה, ואני גם יודע את זה כי אני רואה את הפערים בין מה שהפצועים שלנו מקבלים, לעומת מה שהפצועים בחו"ל מקבלים, ואני חושב שמאוד מאוד חשוב שהפצועים יקומו בבוקר בתחושה ובהבנה שיש פה ארגון שבאמת מייצג אותם, והם חלק בלתי נפרד ממנו, הוא שייך להם, אוקיי, כמו מניה, הוא שייך להם, הוא שלהם, וזה עוד פער שאני חושב שאנחנו קמים כל בוקר בניסיון לסגור אותו, ואנחנו עוד לא מצליחים, זה הזהות וההבנה של הפצועים שהם חלק מהארגון הזה, ושהוא שייך להם. אז עכשיו אני ישר, זה לוקח אותי למקום אחר, ונראה לי שיוסי ואני רגע נדבר על זה. ברור שכולם רוצים למצות את הזכויות שלהם. זה מה שהפצועים רוצים מיצוי זכויות, שיכירו את האחוזי נכות וכו'. אבל מעבר לזה, כשאתה פוגש פצועים, מה בסוף הם הכי רוצים? לי יש את התשובה שלי, אבל דווקא מעניין אותי לשמוע אותך. אני אתחיל את התשובה שלי מזה שאני לא כל כך הרבה שנים כמו עידן בארגון, אבל אני מרשה לעצמי להגיד שהדור הזה של הפצועים שאנחנו פוגשים, הוא דור נדיר. וכשאתה שומע את זה בתקשורת, אז אתה שומע את זה מפי עדות, שנייה, שלישית, רביעית, אבל כשאתה פוגש אותם, אתה אומר, וואו, איפה הם גדלו האנשים האלה? כאילו לקחו את האנשים הכי טובים בחברה הישראלית, עשו להם איזשהו מיון קצת עצוב, ואמרו להם, אתם תיפצעו, כי רק אתם תדעו להתמודד עם סוג הפציעה שלכם. באמת, וכל פעם שאני פוגש אותם, בתחילת הדרך זה מכה בי הרבה יותר חזק. עם העוצמות שלהם, עם הבגרות שלהם, עם הסט הערכים שלהם, אני אומר, אני לא חושב שלי היה את היכולת להתמודד עם הפציעה שלי, כמו שהם מתמודדים. באמת. אני יודע איך נפצעת, ואני יודע איך השתקמת, ואני חושב שאתה קצת מצטענע פה. לא. ואני חושב, אגב, מבלי להוריד, אני מסכים, יוסי, שזה דור מטורף, אבל אני חייב לומר שגם הדור של צוק איתן, וגם הדור של לבנון השנייה, הייתי שם, ואני זוכר שישבתי עם בחורצ'יק שהיה לו, כמעט שעתיים ישבתי איתו על מיצוי זכויות וכאלה, והוא לא אמר לי מילה שיום למחרת הוא אמור לקבל אותה מופת. וכאילו אני מסתכל ואני אומר, רבק, הבעיה ישב איתי שאתה, לא יודע, תשוויץ משהו אותה מופת. אז אולי בגלל שזה הסבב הראשון שלי, ככה אני מרגיש, תקשיב, בואי חבר'ה, לוחמות ולוחמי צה"ל, פצועי צה"ל, חבר'ה, זו אוכלוסייה הכי איכותית, אני חושב שעל רקע מה שאנחנו רואים בכנסת וחוק הגיוס וכל הזה, וואלה, אלה אנשים שלא היה צריך בשבילם חוק מיוחד, הם, זה האוכלוסייה הכי איכות במדינת ישראל, תפרגנו לאנשים האלה, זה... פרגנו לנו, זה אנחנו, אבל בסוף זה הם, כאילו אנחנו מסתכלים עליהם. שאלת אותי מה את חושבת שהם הכי צריכים? אני חושב שהם הכי צריכים את הערכה ואת ההכרה. שיראו אותם. בדיוק, שיראו אותם, שידעו מה הם נתנו, שידעו מה הם עשו ובשביל מה הם נלחמו,
וגם פה זה פוגש אותנו, אני חושב, בחלקים הכי יפים וטובים של החברה הישראלית. זאת אומרת, כאילו יש איזשהו ענן חיובי מעל בתי הלוחם, שלפה נכנס רק החלק היפה של החברה הישראלית. אנחנו מעל המחלוקות, מעל הריבים, מעל האינטריגות, וכולם פה באמת כור היתוך במובן היפה של המילה. ארץ ישראל היפה. והם צריכים את ההכרה ואת הידיעה שהם נלחמו למען חברה טובה, ונפצעו למען חברה שרואה את כולם, חברה שחיה ביחד, וזה מתחיל בפרטים הקטנים. אני חושבת א', אני מאוד מאוד מסכימה שאנשים בסוף רוצים שיראו אותם, אבל אני תמיד אומרת שבעת הזו, החוב המוסרי של החברה הישראלית לא נמדד. כולם כרגע בלב פתוח, בנפש חפצה, עוד 3 שנים, עוד 4 שנים, עוד 5 שנים, בדיוק, אנחנו זוכרים מה היה לפני השביעי באוקטובר. אנחנו הרי כל הזמן מדברים על זה שמה יקרה בעוד 5 שנים, כשלא יעשו את הכתבות, או כל התכנון האסטרטגי שלנו, אני חושב שמה שמדיר שינה מעינינו ברמה, נגיד, של הניהול הכלכלי, של הניהול האסטרטגי קדימה, או מה קורה שככל שאתה מתרחק מהמלחמה, אז יש פחות עזרה לפצועים, פחות רוח טובה, כל הדברים הרבה יותר קשה, לך הרבה יותר קשה לגייס כספים, הדלתות יותר סגורות, אבל נדע להתמודד עם זה. סבלנות... עדיין אני מוכן לוותר על כל המלחמות האלה, אני אאחל לשלום פה. לגמרי. תגידו רגע, אנחנו עובדים, אנחנו לא מקום עבודה רגיל, אין לנו סוף השבוע, יום, לילה, שיחות בשעות, לא שעות, כל הזמן אנחנו עם, גם כשאנחנו לא בעבודה, אנחנו בעבודה. הוא כמו בשירות צבאי, רק לא על מדים. בדיוק, אבל מה... גם הפצועות והפצועים שלנו, אבל גם החברה הישראלית, לא יודעת על מה קורה מאחורי הקלעים שלנו. חוץ מהישיבות שעדיף שלא ידעו. אני חושב שאנחנו חיים במתח מאוד גבוה, העובדים, לפחות הבכירים פה, האחריות היא מאוד מאוד כבדה, מרגישים את זה. יש פעמים שאתה נוסע באוטו, רגעים שאתה מצליח ואתה אומר, מה חשבתי לעצמי שלקחתי את זה? איפה הגלידריה? כן, איפה הגלידריה? גם כשאתה בטיול עם משפחה בחול, או גם בחופשה רגילה של החגים, אתה לא מצליח להתנתק, אתה חושב כל מיני דברים, גם אם לרגע אתה נהנית איפשהו, פתאום אתה מקבל איזה וואטסאפ, פתאום איזשהו כניסה של אתגר חדש. וכן, צריך להגיד, והתחלתי לומר את זה לפני כן, ושניתי כיוון, התפיסה של יוסי ושלי זה שאנחנו לוקחים על עצמנו את כל המשברים ואת כל הדרמות שמגיעות, ולא משתפים את הציבור, כי אני רוצה שהציבור ימשיך להשתקם ולהיות עסוק בדברים טובים. אם ציבור פצועות ופצועי צה"ל יודע על כל משפט שנאמר על ידי איזה מישהו מהאוצר, או איזושהי כוונה של מישהו משרד המשפטים, או כל מיני משרדים כאלה ואחרים, לפגוע בפצועים שאנחנו בלמנו, לא היה להם חיים טובים, כי כל מיני חרדה וטלטלות. החלק מהתפיסה של התפקיד, שאני רואה אותו, זה לקחת את זה על עצמך. אין יום בלי דרמה כזו או אחרת, אבל עוד פעם, זה לא במקום של תלונה, מי שלא יכול להתמודד עם זה שלא ייקח את התפקיד, אבל אני חושב שמאוד לא פשוט להתנהל בסדרי גודל שאנחנו מתנהלים, מול האתגרים שאנחנו מתנהלים, אבל זה הרבה כבוד לנו, כאילו לעשות זה זכות גדולה. אבל יש הרבה עבודה שחורה, הרבה מאוד אתגרים ביום יום, שאנחנו חוסכים מהפצועים. לא תמיד כיף גדול למעלה. לא. אני דווקא חושב שבהקשר הזה, המהות מנצחת. זאת אומרת, יש לנו הרבה מאוד קשיים, הרבה מאוד אתגרים, הגידול במספר הפצועים, העולמות החדשים שאנחנו נכנסים אליהם, הם כמעט בלתי נגמרים. ובסוף, כשאני כל בוקר נכנס לאוטו ולוחץ און, אני אומר לעצמי שיש לי זכות ענקית לבוא לפה ולעזור לאנשים האלה, ולהיות חלק מהם, והרגעי נחת הקטנים, כמו לפגוש פה את רז במסדרון, מבחינתי, הם מנצחים כל קושי, והם הופכים את התפקיד הזה לא לתפקיד קשה, לתפקיד קל. זאת אומרת, כשהמשמעות קיימת, והיא קיימת פה ברמות
אני לא חושב שאני הייתי יכול לדמיין בשום מקום אחר שהייתי נמצא בו, זה הופך את האירוע הזה לאירוע הרבה הרבה יותר קל, שמנצח את כל הקשיים הקטנים של היום יום. אני חושבת, ודיברתי על זה עם הצוות שלי בחג, שכולם היו בסוג של חופש, כי בכל זאת הייתה פה מלחמה, ואנחנו עבדנו, כי צילמנו איזה קמפיין חדש, ואחר כך ישבנו ושתינו קפה, ואמרתי להם, איזה מזל יש לנו, שאנחנו לא הולכות בבוקר לעבודה. שהעבודה שלנו והתחביבים שלנו, הכל מתחבר ביחד, וזה כל כך לא מובן מאליו. ואני חושבת שהרבה פעמים הפצועים, הלקוחות שלנו, וגם האנשים בכלל, לא מבינים שאנחנו לא יודעים, שאנחנו קודם כל תמיד נגיד כן. עם כל האתגרים וכל הקשיים, ויש המון קשיים, מי כמו שניכם יודע, תמיד קודם כל נבוא עם כן. אחר כך נראה איך פותרים. אני חושב שמי שבא לארגון נכי צה"ל כדי לעבוד, או הוא בא לעבודה הכוונה, לא יצליח, לא ישרוד. לעבוד בארגון נכי צה"ל זה ייעוד, זה לא עבודה. ואם אתה לא רואה בזה ייעוד, אז אתה לא תשרוד פה הרבה זמן, ואני יודע, כי אני פה מעל 20 שנה, וראיתי כמה שבאו לעבוד, ולא שרדו פה מעל חודש. מי שבאמת תופס את זה כייעוד, לא קל גם לשרוד אותי, אני מודה. מי שרואה בזה ייעוד, קם בבוקר ומבין שהתפקיד שלו זה לשקם, ולעזור, לקדם את מי שנתן מגופו למען הקמת המדינה והשמירה על קיומה, פחות מזה, לא יחזיק פה מעמד. מסכים. איך אנחנו משלבים, דיברנו על זה קצת קודם, אבל בעצם מאז 7 באוקטובר, הצלחנו לעשות איזושהי אינטגרציה בעצם בין שני ארגונים. ארגון נכי צה"ל עד 7 באוקטובר, ואחרי 7 באוקטובר מבחינת הקהל שלנו, היינו עם קהל בגיל הרבה יותר מבוגר, גיל הממוצע כאן היה 63.5, צורך חרבות ברזל, הגיל הממוצע שלהם הוא 31.3, ובכל זאת, הצלחנו יחד עם כל הצוותים בכל בתי הלוחם, בכל המחוזות, להפוך את הכל לאיזושהי מקשה אחת. איך עושים את זה? אני לא יודעת להגיד איך עשינו את זה, זה פשוט פתאום קרה, אבל ברור את כן יודעת, כי את זוכרת את השיחה שלי, אני נכנסתי, אני אחרי 7 לאוקטובר נתקעתי בחול, ולקח לי 5 ימים עד שהצלחתי לחזור, וביום השישי כשהגעתי, נכנסתי לחדר, ואת ושרון, כמו שסיפרת, הייתם שם, ואמרתי לך, תקשיבי שנייה, אין פה נוקאוט. יש פה 100 מעשים טובים, שייצרו תמונה אחת הרבה יותר טובה. אני לא אגיד מושלמת, כי אין פה בעניין הזה, תמיד אפשר לחתור לעוד. והאתגר הוא מטורף, כשאתה מסתכל על זה בדיעבד. כשזה היה בזמן אמת, אנחנו לא חשנו את זה. בעיה, פתרון, שינוי תנועה, ממש כל הזמן, כאילו אנחנו בקרב. אבל בסוף תקשיבי, זה שינוי, אני מנסה רגע להשתמש במינוח יבש, זה שינוי מוצר מוחלט. זה 7 לאוקטובר, זה ממוצע גילאים מעל גיל 60, דור מתבגר, תוך עשור הארגון יורד לחצי, עוד 20 שנה האחרון מכבה את האור, ותודה רבה להתראות לכולם. ופתאום, בום, עכשיו 25,000 פצועים, הארגון עתיד לגדול עד 28 ב-40%, עם ממוצע גילאים מעל 60, כמו שאמרת עכשיו הוא 30, מילואימניקים, מלא ילדים, דתיים, נשים, מה שאתה לא רוצה, מכל הארץ, ופתאום המוצר שקיבלת הוא שונה לגמרי, ואתה חייב לעשות את ההתאמות, ואם אתה לא תעשה את ההתאמות, אתה לא תהיה רלוונטי לשטח, אתה תיעלם. והרעיון שלנו שבתי הלוחם משרתים את הפצועים, לא הפצועים משרתים את בית הלוחם. ולכן אנחנו יושבים פה בחדר שהוא WeWork, ולמטה ג'ימבורי, וחדר מוזיקה, ויוסי יושב עכשיו על תוכנית לעשות כל שינוי פה בבית הלוחם, רצף פה של הצעירים, ואז המבוגרים פה למעלה, וצריך להתחשב בכולם, ולזכור את כולם, ולעבוד לטובת כולם, וכמו שאמרת, ברצף הזה, גם כמובן לא לשכוח את הקהל שלנו, ששירתנו אותו לפני 7 לאוקטובר נאמנה, וגם לתת להם את מה שהם צריכים. אז כן, זה שינוי מטורף, אבל אגב, זה מתחבר למה שיוסי אמר לפני כן, זה מעניין, זה מייצר עניין, אתה קם כל בוקר עם אתגרים חדשים. הרצף של הפעולות שאתה דיברת עליהם, של בעיה, פתרון, מלווה אותנו בעצם למין 7 לאוקטובר, אבל אני חושב שלצד הרצף הזה... שכל פעם אנחנו נוצאים ואומרים, רגע, צריך ישיבה אסטרטגית. כן, לצד הרצף הזה, אני חושב שאחת האמירות הראשונות כאמירות, כתפיסות עולם שמנו בתחילת הדרך הייתה, שאנחנו לא פוגעים בדור הפצועים הוותיק, ואנחנו זוכרים את דור המייסדים ואת הפצועים שהיו פה
עד ה7 לאוקטובר 2023, ולא מורידים רגל מהגז עבורם, ודיברנו על תפיסה של גם וגם. גם נשארים הכי חזק לפצועים היותר ותיקים, וגם נותנים את כל מה שאנחנו יודעים, ואנחנו יודעים לתת לפצועים החדשים. לפחות לי, בעיה פתרון שאתה דיברת עליהם, תמיד מעליהם רכפה האמירה, שאנחנו מטפלים בשני הדורות, ברור, ולא פוגעים בהם. הקלישאה הזו שמי שלא זוכר את ההיסטוריה שלו אין לו עתיד, אגב, קלישאה אומרת שזה משפט נכון, אוקיי? כלומר, זה נשען לקחים, ודור העתיד, דור המייסדים שלנו, והדור שקדם לנו, הם בנו ארגון מפואר, הם דאגו לנו, בזכותם יש לנו את מה שיש לנו, כל אחד מאיתנו הגיע בזמנו ותורם, וגם החזון שלנו זה שבאיזשהו שלב הצעירים של היום ישרתו את המבוגרים של העתיד. אנחנו אותו שעה. בדיוק. זה דברו בשם עצמכם. אבל אמרת גם וגם. כן, את לא תתבגרי. בדיוק. אמרת גם וגם, ואני רגע רוצה לקחת את הגם וגם, גם למעטפת. כי בעצם אנחנו תמיד מדברים על זה, שמסביב לפצוע יש מעטפת. יש בת זוג ויש ילדים ויש הורים, ואני תמיד, כשאני פוגשת את הפצועים בבתי החולים, אנחנו פוגשים גם את המשפחות, משם נולד גם הפרויקט בהתחלה של סרט בתי הלוחם, ושוברי הקפה והמאפה המפורסמים, והליווי בתוך בתי החולים. אבל אנחנו יודעים להגיד שהעורף המשפחתי, גם כל החיים, אתם יודעים את זה הרבה יותר טוב ממני, לכן לא צריך לספר את זה, שהחיים בעצם מתהפכים, ואנחנו צריכים לארגן אותם מחדש. איך אנחנו שומרים על זה, שגם המשפחות ירגישו חלק לצד זה שהמקום הזה הוא קודם כל המקום של הפצועות והפצועים? אני חושב שאת יודעת התשובה הכי טוב פה. אני חושב שאת לקחת על עצמך להוביל כמה וכמה פרויקטים, שקשורים לא רק בפצועים, אלא במעטפת המשפחתית שלהם. קהילת האימהות וקהילת בנות הזוג, שהם ממש כמו שני בייבים שאת הובלת אותם. זה בדיוק חלק מהשינוי וההתרעננות, וארגון שהוא די ארגון מתחדש אחרי 7 לאוקטובר. עשינו פה כמה שינויי פרדיגמות, אחד שהתעסקנו הרבה יותר במעטפת המשפחתית, הרחבנו את התוכניות, נכנסנו לעוד עולמות אחרים, לעולם של התעסוקה וההשכלה וכו' וכו'. אבל באמת, אם אני חוזר רגע לשאלה המקורית שלך, אז אני חושב שהמעטפת המשפחתית שקורית היום בארגון, היא עברה קפיצת מדרגה משמעותית, גם בקהילות שהרמנו, וגם אני חושב שלפני שנה וחצי קיבלנו עוד איזושהי החלטה, קראנו לה אז אסטרטגית, שאנחנו מטפלים גם בפצועים שהם באמצע הדרך. משפחות בתחילת הדרך, שהם לא הסדירניקים שרק נפצעו, והם לא הפצועים ממלחמת יום הכיפורים ולבנון הראשונה, לאנשים עם משפחות וילדים קטנים, ונבנו פה לא מעט, כן, נבנו פה לא מעט תוכניות, צעירים פלוס, תחליט. נבנו פה לא מעט תוכניות לחברה. צריך לומר בכנות, הארגון מחולק למעשה בתפיסה הניהולית שלו הבסיסית, לשלושה חלקים בדיוק כמו כל דבר בצה"ל, שזה דור הצעירים, דור הביניים והדור המתבגר. ומטבע הדברים, הדור המתבגר דורש טיפול והשגחה כל הזמן, והשקעה משאבים. והדור הצעירים נכנס, אז תמיד אתה כאילו גם כל הטוב, ואיפשהו הדור הביניים נפל באמצע. ומגיע להם הכל, גם כן. ואפשר לתת לכולם הכל, זה רק עניין של תשומת לב, והרצון להשתפר. וכשיש לך ארגון של 84, היום 84,000 איש ומעלה, אתה תמיד חייב ללמוד ולהשתפר, וזה מתקשר לשיחה במה שאמרנו לפני כן. אסור לך לחשוב שאתה טוב במשהו מלא, אתה צריך כל הזמן להסתכל איפה הפערים ולסגור אותם, ואני מקווה מאוד שבשנה הקרובה אנחנו נסגור את הדבר הזה. אבל כן, יש איזון עדין אגב בין הקטע של, קודם כל המשפחות לא בעורף, הם בחזית, המשפחה בחזית לגמרי, אבל כן, יש את האיזון העדין הזה של, בוא'נה, קודם כל הארגון הזה הוא בשביל הפצועים, אבל בני משפחה הם חלק מהפצועים, אז איך אתה מסדר את זה שיהיה את המינון הנכון? לי זה נורא מתחבר למה שדיברנו קודם, על מה מרגש אותנו. אתה בטוח זוכר את זה, אולי, כן, אתה בטוח זוכר את זה, כשפתחנו בפעם הראשונה את קהילת מקום בשבילך, שהיא קהילת בנות ובני הזוג שלנו, עשינו ערב, היו בסך הכל 83 בנות זוג, תוך כדי מתחים לצפון, כן, ובסוף הערב ניגשה לעידן ואליי אחת מנשות הפצועים, שאנחנו מלווים עד היום אגב, ואמרה פעם ראשונה מזה 9 חודשים, שמישהו שאל אותי מה שלומי.
ולא רק מה שלום בעלי, לי זה נתן עוד פעם את הידיעה שאנחנו במקום הנכון, ואני רוצה רגע ללכת עכשיו לנקודה מאוד מאוד רגישה בבטן, ולדבר על עולמות הפוסט-טראומה, כי בתוך הפצועים שלנו יש פצועים שהם מוכרים רק על נפש, ויש כאלו שהם גם וגם, ותמיד אנחנו אומרים שלא פשוט לעשות את ההפרדה, כי גם מי שלא מוכר על פוסט-טראומה, נושא איתו טראומה כזו או אחרת. איך אנחנו דואגים לפוסט-טראומטים? אני חושב שהפוסט-טראומה הוא באמת אחת מהנקודות הכי רגישות עבורנו. והוא מחזיר אותי לתחילת השיחה שלנו, כשדיברנו על כמה דברים יש לעשות וכמה דברים עשינו. כשאני מנסה רגע להסתכל ולאזן את עצמי, אני חושב שבשנתיים וחצי האחרונות עשינו עשרות, מאות דברים בארגון, רוחביים, עבור האוכלוסייה של הפצועים הפוסט-טראומטיים. הקמנו פה עשרות תוכניות לכל הסוגים, בכל הרבדים, בכל חלקי הארץ. אני חושב שבנינו בכל אחד מבתי הלוחם ובבית קיי את הקליניקות שמטפלות בפוסט-טראומטיים. ההפניה של המשאבים, אני חושב היום תסכים איתי עידן, שהיא כמה וכמה רמות מעל מה שהפנינו משאבים לפני השביעי לאוקטובר בעולם הזה. ועדיין אני אגיד, בביקורת עצמית כנה על עצמנו, יש לנו עוד הרבה מאוד מה לעשות בעולם הזה של הפוסט-טראומה. אני חושב שהעובדה שרק בשנים האחרונות המודעות לפציעה הזאת בחברה הישראלית וגם אצלנו באה יותר חזק לאוויר העולם, אנחנו מרגישים אותה. אני חושב שבעולמות של השיקום הפיזי אנחנו כבר במקום הרבה יותר מתקדם, ובפוסט-טראומה אנחנו עדיין הולכים את המיילים הראשונים שלנו, אבל אנחנו נדביק את הפער הזה. אני חושב שההפניה של המשאבים והצוותים הניהוליים שלנו והמקצועים שלנו בעולם הזה, ייקחו אותנו למקום נכון, והאתגר שלנו בהקשר הזה, זה אתגר הזמן. כמה מהר נעשה את זה. כי אנחנו יודעים שהפציעות הפוסט-טראומטיות הן כאלה שמאופיינות בטיפול מוקדם. אני חושב שבכל מה שקשור לעולם הפוסט-טראומה, אני לא רואה את הארגון במקום שאני רוצה שהוא יהיה. אני חושב שארגון נכי צה"ל חייב להוביל את עולם הפוסט-טראומה. עולם פוסט-טראומה הוא עולם מאוד מאתגר, כפצוע פיזי קשה, אני יודע לומר, הוא נורא מאתגר, כי המנעד שלו הוא מאוד רחב. בסוף, כשמגיע נכה קטוע, אדם שהוא קטוע או משותק, אתה יודע, יש פרוטוקול, פרוטזה, כיסא גלגלים, חוג ספורט, מיצוי זכויות, רכב רפואי, דירה, ויאללה, סע קדימה. בפוסט-טראומה זה מנעד מאוד רחב, מאוד מאתגר, מאוד חידתי, מאוד לא צפוי, ומציב בפנינו אתגרים. ואתגרים שאנחנו שמחים לענות להם. וכמו שיוסי אמר, פתחנו עשרות תוכניות, התקציב שאנחנו משקיעים בפצועי הפוסט-טראומה הוא לא פרופורציונלי ביחס לכמות הפצועים. אנחנו לא מודעים לזה, לא מעניין. אנחנו נעשה כל מה שאנחנו יכולים כדי לעזור, והדרך היא עוד ארוכה. השאלה רק הסבלנות של מי שמטופל. האם אתה מבין ומאמין ויודע שאנחנו בדרך לעזור, ואתה בוא תלמד אותנו, בוא תהיה איתנו, בוא נצא למסע הזה יחד, או שחייב וחס, כמו שקראתי עכשיו בחג, עוד חייל ויתר על חייו, לקח את חייו, נטל את חייו, וקשה לי עם זה, כי כולנו היינו במיטה על סף מוות, ונלחמנו כדי לחיות, ונורא נורא נורא רוצה כל הזמן, שנשתדרג בעולם הפוסט-טראומה, שנגיע לעוד, שניתן עוד פתרונות, שהבעיה היא, וזה מה שמתסכל גם את פצועי הפוסט-טראומה וגם אותנו, שכמו הפציעה הפיזית שלי, אני לעולם לא אצא מהכיסא, אז כנראה גם הפוסט-טראומה לא תעבור. אז אנחנו צריכים, לצבור כלים ולתת כלים, איך להתמודד עם זה בחיי יום, ולא למכור לאנשים שזה יעבור, כי זה לא. זה שם להישאר, ומאוד מאוד חשוב שאנחנו נעזור לפצועי הפוסט-טראומה להתמודד ולתת להם את הכלים להתמודד עם הדבר הזה. ומצד שני, אני חושבת שהשכלנו בשנתיים פלוס האחרונות,
לייצר הרבה מאוד תוכניות וערך לפוסט-טראומטיים, שלא סובבים את המילה פוסט-טראומה, או את המילה נפש. פתחנו הרבה מאוד תוכניות, הכדורסל ומועדון האופנועים, וגם אנשים שהם עם פציעה נפשית יכולים למצוא את עצמם, לא בגלל שהם פוסט-טראומטיים, אלא בגלל תחביב שמעניין אותם, או בגלל משהו אחר שמעניין אותם, שמייצר איזושהי קבוצת שייכות, שעל הדרך מדברים גם על הסיפור של הטראומה. אני חושב שזו החוכמה לייצר מחנה משותף, כמו לדוגמה האופנועים, שזה חוג שצמח מהשטח, והמחנה המשותף לאותם אנשים זה האופנועים, האהבה לאופנועים ולא הפוסט-טראומה. ברור שהפוסט-טראומה נוכחת שם, אבל האהבה לאופנועים היא המחנה המשותף, וזה מה שבדיוק כמו החבר'ה שלמעלה בביליארד, וכמו החבר'ה שבכדורגל ובכדורסל, ואז זה הרעיון של הקמת קהילה תומכת. בסופו של דבר, הרעיון הוא לא ששלושתנו פה כל היום נהיים בטלפונים ונתמוך באנשים, הרעיון הוא שהם ידעו לתמוך כקהילה בעצמם, עם האינטימיות שלהם, עם המחנה המשותף שלהם, בדיוק כמו שיש שיחות מסוימות ביני לבין פצועים משותקים אחרים, שהן לא שיחות שרלוונטיות לאנשים שהם לא חווים את זה. כן, יש משהו בקהילתיות הזו, ואגב, אנחנו מייצרים את זה בהמון המון מקומות, אנחנו מייצרים את זה סביב עולמות הספורט, וסביב עולמות התרבות, וסביב עולמות הטראומה, וגם סביב העולם של הפצועות. כי כשיש לך אלפי אנשים, אתה לא יכול לייצר קבוצה אחת של אלפי אנשים. נכון, כל אחד במשהו אחר. אז אתה מייצר המון חוגים, שהם יותר אינטימיים, 10, 15 איש, 30 איש, הם הקהילה הזאת, ואתה מייצר את זה עם, כשבסוף המטרה הוא לייצר תמונה אחת גדולה שמתחברת. אני חושבת שאנחנו רואים את זה מאוד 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 חזק בשנה האחרונה, עכשיו אני בקהילה של הפצועות שלנו, שבאמת התחילה מאיזה שיגעון או חלום, או כל אחד יגדיר את זה משהו אחר של שתי פצועות שלנו, של מיגל ודנה, והיום זו קהילה של למעלה מ1,000 פצועות בכל רחבי הארץ, שיש שם משהו שנורא נורא מחבר בחוויה שלהן, בפציעה שלהן, וזה בכלל לא משנה אם את פצועה פיזית או פצועת אני חושב שהסיפור של החוג שלהן, כל זה חוג זה בדיחה, זה לא חוג, זה ממש דרך חיים, זו קהילה. אבל אני חושב שהסיפור שלהם זה הסיפור של ארגון נכי צה"ל. זה הסיפור של, כשאת אומרת שתי הבנות האלה, זה הגיע מהשטח, זה בדיוק מה שה-DNA המיוחד של ארגון נכי צה"ל, לעומת ארגונים אחרים. זה תמיד כן. אין הנהלה כזאת שהיא תקבע מה יהיה החיים של אנשים, אלא השטח מלמד אותנו מה צריך, השטח לוקח גם אחריות להוביל את זה, והתפקיד שלנו הוא לייצר לו את המעטפת התומכת בדמות עובד סוציאלי, תקציב, מקום, תוכנית מסודרת, לסדר להם את זה אולי בראש ברמה הניהולית, אבל הם בשטח, הם מובילים, הם לוקחים את החלום הזה קדימה, ומפה זו הזדמנות לקרוא לכל אותם פצועות ופצועים צעירים שרואים אותנו, שיש להם חלומות, שיש להם שהם חושבים שיש פערים, בואו אלינו, תציגו את זה, אם יש לזה לוגיקה, אם יש לזה התכנות, זה יקרה. טוב, עכשיו אני מסבכת אותנו, אני מגיעה לחלק שהוא אוהב, ואנחנו משלמים את המחיר. אם לא הייתה מגבלת תקציב בכלל, כל האפשרויות פרוסות ופתוחות בפנינו, מה היית עושה מחר בבוקר, עידן? דווקא אני צריכה לענות לזה. כן. האמת היא, זה יישמע קצת מוזר, אבל בחלום האמיתי שלי, הייתי מצמיד לכל פצוע, מנטור, חוסך לו את הרגעים הקשים שלה לבד, ושל ההתחבטויות, הייתי מצמיד לכל אחד איזשהו מישהו שמאיר לו את הדרך קדימה, עד הרגע שיכול לקחת את זה לבד, ואפילו אולי להפוך בעצמו לפנס הזה. הייתי מייצר מעטפת הרבה יותר מושלמת, הרבה יותר ברורה, גם של מיצוי זכויות, הייתי מכפיל את הגודל של בתי הלוחם, הייתי פותח אותם כל בלילות שהיה פתוח 24/7, שמיים הגבול לי מה שהייתי עושה, אבל אז אני קם בבוקר, ויוסי אומר לי, יש או אין, ולפעמים אני בא לו עם רעיונות, שאני רואה את לפעמים. כן. פעמיים ביום. פעמיים ביום, שאני רואה את הצבע שלו נהיה לבן, ואז אני מבין, או שאני בא אלייך, ואת מתחילה לצחוק בצורה כזאת, שאני מבין שאין לזה התכנות. אבל תמיד צריך להאמין, לא? תמיד צריך לשאוף. תמיד. זה ההבדל בין מקום עבודה לדרך חיים. כן. אגב, גם צריך לומר, שהיו דברים מסוימים שבהתחלה אמרו לי לא, ואין סיכוי, וזה לא יקרה, וזה קרה. אוקיי. אגב, ונתת את זה סיפור של הבנות, שאני כיו"ר מחוז לא הצלחתי להרים את הקהילה הזו של הבנות, ובאו שתי בנות ומרקו לי חלום, ואני חשבתי, הצליח, לא יצליח, אם אני לא הצלחתי, אולי הם לא הצליחו, והם הצליחו בענק. בענק. אני חייב רגע לחזור לנקודה הקודמת,
ולנקודה הזאת, ולהגיד שאני חושב שההתייחסות של עידן בשלוש דקות האחרונות, אני חושב שזה גם מה שמאפיין את היחסים של עידן ושלי. יש הרבה מאוד דברים שאנחנו רואים עין בעין, וכמעט חושבים אותו דבר, ויש דברים שאנחנו מגיעים לאותה שורה תחתונה, אבל מזוויות אחרות. זאת אומרת, כשהוא אמר את התשובה על הקהילה של אנשים, זה בדיוק מה שעבר לי בראש עוד לפני שהוא התחיל לדבר. שיש פה שני מוטיבים, שהם המוטיבים שהם מרכזיים בארגון נכי צה"ל. אחד, הסיפור של הקהילות, ושתיים, שהפצועים הם האונרים של האירוע, והם מובילים אותו. זה מה שמאפיין את עכשיו אני ועוד דברים. אחרי כמה את בית הלוחם ירושלים עכשיו, שאנחנו הולכים לעשות בו מהפכה שלמה, והולך להיות שם כל המתחם האחורי, יהיה מתחם שאני קורא לו דיסני וורלד, שיהיה לטובת הצעירים והמשפחות שלהם. בהתחלה כשבאתי לזה ליוסי, ואחרי זה כשיוסי בא לזה לחבר'ה של ועדת כספים וכל זה, אנשים בהתחלה, מה אתה עכשיו הופך לנו את החיים? ובסוף זה קורה, והנה עכשיו יוסי לוקח את זה וזה יקרה. לא במהירות שאני רוצה, כי אני רוצה הכל שיקרה אתמול. טוב. אבל זה יקרה. ויש לי איזשהו ויז'ן אישי ארגוני כזה, שאני חושב שאני יודע מול עצמי, איך הייתי רוצה שהארגון ייראה בעוד שנה מהיום. שכל בתי הלוחם כבר יהיו מסודרים עם התוכניות אף שלנו, שכל התוכניות שיקום שנמצאות עכשיו על המדף או בעבודת מטה כזאת או אחרת כבר יצאו לפועל ויקרו, ואם עידן אמר שהמחשבה שלו על מנטורים שמלווים את הפצועים, אז אני בהקשר הזה הייתי רוצה לדעת שכל פצוע שלנו משוייך לקהילה, והם פצוע שהוא לבד כי שכחנו אותו, וכל אחד מצא את הנישה שלו איפה להשתלב. אחד במועדון האופנועים, השנייה בקבוצת האנשים, השלישי בפצועים הבודדים, אבל לכולם יש את הקהילה שלהם, כי אני חושב שאחד הדברים שאני למדתי בשנים שלי בארגון נכי צה"ל, זה על העוצמה של הקהילה, על העוצמה שלה ביחד, על איך הפצועים באמת הם האנשים שמשקמים הכי טוב את הפצועים. וכל הזמן זה מאוד מאוד חזק לי, הפצועים משקמים פצועים. ואני חושב שזה מה שאנחנו עושים פה. פצועים למען פצועים, ואני חושבת, נתת כזה חצי משפט באמת על הפצועים שמוכרים כחיילים בודדים, ואני חושבת שזה עוד דבר שלמדנו מהשטח. זה עוד קהילה שהקמת. פתאום הבנו. אתה יודע, אני חושב על זה כאילו היא רב קהילתי. כאילו יש לה הרבה קהילות ושהיא הקימה, היא הרב הקהילתי. אז בואו נעשה פודקאסט עליה. לדעתי אפשר. אפשר. אנחנו נבחן את זה בחיוב. רצוי. תבחנו, אבל יוסי, תגיד, אמרת איפה אתה רואה את הארגון עוד שנה? לא, אבל אני רוצה לעמוד על זה שנייה רגע. את עשית משהו ענק עם הקטע של הפצועים הבודדים. זה אנשים שהאתגרים שלהם הם כפולים ומכופלים. כל פצוע שיספר כמה עבר פציעה קשה, עדיין יש את הקטע הזה שאמא תביא לי, אבא תקנה לי, או לקחו, עזרו מעטפת, ואין להם את זה. וזה שהארגון נכנס לזה, זה מרגש אותי כל פעם מחדש, במיוחד שאני רואה אותם פה במסדרונות, או שאני מקבל תמונות בערב חג מליל הסדר, שעשינו להם בבית מלון, או סתם כל מיני תודות כאלה שאני קורא על, שהוא מרגיש שיש לו פה איזה אבא ואמא. אנחנו לא נחליף לעולם את אבא ואמא, אבל להיות שם איפשהו בשבילו, אני חושב שזה באיזשהו מקום התמצית והמהות של ארגון נכי צה"ל. אני חושבת שגם שלא תמיד זה נוח, ואולי בשבת ואולי בלילה, ואולי זה שאנחנו, שלושתנו, ועוד הרבה עובדות ועובדים אחרים בארגון, מקבלים SMS'ים או טלפונים בשעות לא שעות של, אתה יכול רגע אולי לעזור לי? אני חושבת שזה המקום שלנו. אני חושב שצריך להזכיר פה, באמת, בעניין הזה, אני יודע שזה נשמע פוליטי, אבל זה לא, צריך להזכיר פה את הממלא מקום שלי, את רפי כהן צמח, צריך להזכיר פה את ראשי המחוזות, שבאמת, הרבה פעמים, אני מקבל את הטלפון ומיד מעביר אליהם, והם רצים קדימה, אם זה קובי, ואם זה מאיה, ואם זה אסרף, ואיתן, ומי שכחתי, ודנה, באמת, כולם, אני מרגיש, כי אני גם הייתי בעבר, ואני יודע בדיוק איך זה היה נראה, ואני מרגיש היום שיש נבחרת שלמה של אנשים שקמים בבוקר, אני אומר את זה, ומתחת העוזרים של המחוזות, ופה בתי הלוחם, כאילו אני רואה את הוואטסאפ נגיד, כשהבתים היו סגורים, וואטסאפים עובדים, מתי פותחים, ואתה רואה את הנחישות של האנשים, ואת הרוח הזאת, וזה לא ארגון של שלושתנו, זה ארגון של הרבה מאוד אנשים שעוזרים לנו. יש פה תרבות ארגונית שלמה, זה DNA של מאות אנשים. כן. זה, את יודעת,
כל פעם שמישהו מדבר איתי על המזל הרע שהיה לי בזה שנפצעתי ואני מרותק לכיסא הגלים, אז אני אומר כן, אבל גם המזל הטוב שלי, באיזה אנשים מקיפים אותי, לא רק בחיי המשפחה שלי, אלא גם בקריירה שלי, שבזכותם הדלקתי משואה, הגעתי לתואר דוקטור, זה אנשים, זה לא הישג, אני לבד כלום בעניין הזה. זה נבחרת שלמה, גדול מכל שאנשים מדהימים, שמרכיבים את ארגון נכי צה"ל, ואגב זה משדר החוצה, כי בסופו של דבר כשאני בא ומתעמת מול הרבה גורמים שחושבים אחרת מאיתנו, במסיים שעה וכאלה, אני מרגיש את הכבוד שנותנים לארגון נכי צה"ל, וזה הכל קונטקט אישי, הם באו, הם ראו פה את הפעילויות, הם ראו פה במסדרונות את האנשים, הם ראו איך יש פה אנשים לב ונשמה שקמים כל בוקר לטובת הפצועים, וזה מה שמרכיב את כל הסיפור הזה שנקרא ארגון נכי צה"ל, שזה סיפור מאוד מאוד מעניין. כן, ואני חושבת, שוב, זה חלקת האלוהים הקטנה שלי, אבל זה ברור שהיא לא רק שלי, שרגע לפני שחזרו לשגרה אתמול, אז כבר הוצאנו הודעות של מחר חוזרים לשגרה, ובשיחה עם חברים בבית, אז אמרו לי, וואי, ואלה לא ירצו לבוא לעבודה, ואלה יסבירו לי למה, וכאילו אצלי, ידעתי שכולם יגידו, יאללה, איזה כיף, חוזרים הביתה, למרות שעבדנו, בואו, לא הייתה כאן הפסקה לרגע, אבל כולם אמרו שחוזרים הביתה, ולי כל הזמן עובר בראש, ואני גם רוצה לשאול אתכם, ובזה אנחנו נסיים, אם יש משפט אחד, אני כל פעם שאני הולכת לפגוש פצועים בתוכנית כזו או אחרת, או כאן, או בבתי החולים, במחלקות השיקום, אני אומרת, אם יש לי elevator speech כזה, מה אני אומרת לפצוע במשפט אחד, שהוא ייקח אותו איתו קדימה? אז אני תמיד אומרת, החיים לא נגמרו, הכל יהיה בסדר, נכון שהכל נראה עכשיו סוף העולם, אבל ניפגש עוד חצי שנה, עוד שנה, עוד שנתיים, הכל פתוח בפניכם, ואם יש פצועה או פצוע ששומעים אתכם עכשיו, מה המסר שאתם רוצים להעביר להם? אני הייתי רוצה להגיד להם שיש להם פה בית, יש להם פה מקום שהם יכולים לבוא, וכל אחד יכול למצוא פה את עצמם. יש פה מאוד דברים שאנחנו מציעים להם, ואנחנו עדיין לא הגענו לכולם. ואנחנו רוצים להגיע לכולם, ואנחנו נעשה כל מה שאנחנו יכולים, כדי לסייע לכל אחד ואחד, מתוך כל 84,000 הפצועים, כדי להגיע למקום הכי טוב עבורו. וזה בסוף מתכתב עם החזון של הארגון. החזון של הארגון לא מדבר על הדברים כחברה, כמספרים גדולים, אלא הוא מדבר על הפרט, לסייע לפצוע. אני הייתי רוצה לקרוא מפה קריאה אישית, לכל פצוע שעוד לא ישתמש בשירותי בתי הלוחם, עוד לא ישתמש בסיוע שארגון נכי צה"ל יודע לתת לו, לבוא ולקחת את זה. זה שלכם. זה שלהם. כן. תראי, היה מתבקש שכיור ארגון אני אתן פה איזשהו משפט של ערכים, של מוטיבציה וכאלה. ואני לא חושב שזה נדרש אצל הפצועים האלה. מה שחשוב לי, שידעו שאנחנו אוהבים אותם, שהם חלק מאיתנו, שאנחנו והם זה היינו אח, הם בשר מבשרנו, ושאנחנו נעשה כל מה שאנחנו יכולים, כדי לעזור להם, וכדי שהחיים שלהם יהיו יותר טובים. זהו, שאנחנו אוהבים אותם. לדעתי אף פעם לא ניהלנו שיחה שלושתנו, שעה שלמה, בלי טלפון, בלי שמישהו נכנס, בלי שמישהו מהשלישייה הזו חטף עצבים. דווקא די נחמדה שיש זמן להכיר אותה. אבל היא צודקת. כן. תמיד. הסמארטפון, תקשיבי, זה אחת הקלות הגדולות ביותר, שלצד הברכה והאמצעים שזה נותן, זה נורא, נורא. אפילו לא הצלחנו להוציא מלא פספוסים ממך, אבל הם יהיו בסדר בזה, הם ימצאו. יש לי מספיק חומרים ממני כל השנה, בסדר. טוב, אז באמת שיחה, אני למדתי ממנה המון, ושוב איזה כיף כאילו לדעת שאנחנו ביחד בתוך הדבר הזה, בימים טובים ובטח בימים מאתגרים, ותודה רבה על הזמן. תודה לך, ויאללה, לעלות לקומה השנייה למשרד. תודה שאתם השותפים שלי. יאללה.